כל מי שאוהב בזיליקום, כל מי שרוצה ליהנות מעלים ירוקים של פסטו למשך כל השנה, הכנתי סרטון הדרכה מלא כדי שתוכלו כל אחד לגדל את הבזיליקום אצלכם במרפסת או בגג. סרטון הדרכה מלא, אבל לפני שאנחנו מתחילים, יש שלושה דברים שאני רוצה לתת לכם ככה על הדרך. אחד, הבזיליקום אמנם נחשב צמח רב שנתי, אבל הוא אוהב את החום, ולכן בחורף הוא לא נראה טוב. אם בחורף אצלכם הוא לא נראה טוב הבזיליקום, אל תאשימו את עצמכם, זה בגלל שקר לו. את הבזיליקום מומלץ לשתול באביב, כדי שלתת לו 7-8 חודשים של רצף ענבה עם עלים טעימים. בחורף, בגלל שקר לו, שווה לשים אותו בפינה מוגנת מרוחות, או בתוך חממה, וכמובן לקצוץ לו כל הזמן את הפרחים שגדלים ממנו. בסרטון הדרכה זה מוסבר למה צריך לעשות את זה. בנוסף, זה שיח מאוד מאוד גדול. אם אנחנו רוצים לקבל ממנו כמה שיותר, אז אנחנו צריכים לתת לו בית טוב, וזה אומר לשתול אותו במיכל שהמינימום שלו הוא 10 ליטרים, כמובן שככל שיהיה יותר גדול, זה הרבה יותר טוב. הוא ממש יכול להגיע לשיח בגודל של מטר רוחב ומטר גובה, הוא שיח מאוד מאוד גדול, בתנאי שניתן לו את התנאים הטובים. ומבחינת שמש וצל, אז קודם כל הבזיליקום אוהב שמש, אוקיי? אבל בין שעתיים ל-4 שעות שמש, זה התנאים הכי טובים שלו לגדילה, אוקיי? אם יש לכם משהו בין שעתיים ל-4 שעות, זה הכי טוב. אם זה צד מזרח, שמש של בוקר, זה הכי הכי טוב. וכל השאר הוא יוכל להסתפק. בזיליקום אפילו יכול להסתפק בין שמש, בעצם אם אין שמש בכלל, עד שעתיים של שמש אפילו, הוא יכול להיעזר בזה יפה מאוד, ויכול להתאמך על ידי זה. כלומר, הוא יכול לגדול גם בתנאים של צל מלא. אומנם יגדל פחות טוב, העלים שלו יהיו יותר גדולים, אבל יותר דלילים, אבל הוא יוכל לגדול גם במצב של צל מלא. בתנאים של שמש מלאה, אפילו ברמה של 6-8 שעות שמש ביום, הוא יוכל להצליח טוב, אבל הוא יצטרך לקבל הרבה מאוד מים וגם הזנה בנוסף, נדבר על זה בהמשך. ולכן את התנאים האלה שווה גם לתת לו רשת הצללה. כלומר, כל מה שמעל 6 שעות של שמש, זה נכון גם לגבי כל הירקות, עדיף כבר לעשות תנאי של הצללה, לשים רשת צל מעל, שיהיה לו נוח יותר. אם אנחנו שמים אותה בתוך מיכלים, אז אנחנו יכולים ממש לשנע את העציץ ממקום למקום, ולדאוג שיהיה לו עד 4 שעות של שמש. אם יש לו מעל, שווה אולי לעשות לו רשת צל. זה רק הקדימון, בואו נעבור לסרטון המלא. ביי ביי. אוקיי, כמה דברים חשובים על גידול ביתי של השיח הנפלא, בזיליקום, כל מי שרוצה ליהנות מזה מתבשילים, מהכנה של פסטו, מנשנושלים ירוקים וטעימים, אז כמה מילים על הבזיליקום הנחמד שנמצא כרגע פה. קודם כל זה שתיל, זהו שתיל. אני מגדל אותו במרפסת צפונית, הוא מקבל שעה של שמש בלבד בשעות הבוקר, אוקיי? זה שתיל שנשתל, רואים אותו פה, זה שתיל שנשתל מסטארטר, אוקיי? בעצם עם מגשי השתילה הלבנים האלה מהקלקרים, לקחנו שתיל אחד, ומה שרואים, להבדיל מהשתילים שאנחנו קונים אותם בעציץ 12, וגם מסטארטרים אחרים הרבה פעמים, פה הוא גודל בצורה של כמו זרע בעצם אחד שנבט. הרבה פעמים בסטארטרים שאנחנו קונים, כבר מוכנים שם 3 זרעים בעצם שנבטו, ואז הבזיליקום לא גדל על גזע אחד, אוקיי? מה שקורה בבזיליקום הזה, כשהוא קניתי אותו בסטארטר, התחלתי לגדל אותו והשארתי גזע אחד, בעצם הוצאתי את שני הגזעים הנוספים, את שני הזרעים שנבטו, והשארתי אחד בלבד, אוקיי? זה הבזיליקום בעצם שגדל מסטארטר. מה שקורה בעצם בפעולה הזאת, שהוצאתי אותו מהסטארטר והשארתי אותו על גזע אחד, אז הצימוח שלו הוא זקיפי בעצם, אתם רואים שהוא עולה לגובה, אוקיי? הוא פחות מתאבא, ופה זה היה לצורך איזו בדיקה מסוימת, הוא פחות מתאבא למטה, הוא יותר מחפש את הגובה, ואז מה שאני אעשה, אני תכף אראה לכם איך אני עושה, אני בעצם מרסן אותו וגוזם אותו כדי שהוא יהיה יותר שיח רחב, שנוכל להשתמש בעלים שלו, מאשר צמח זקיפי שהעלים שלו הם דלילים באופן יחסי. אוקיי? אז קודם כל השיח הזה
גידלתי אותו מסטארטר, אפשר לגדל אותו מזרעים, להנביט אותם ולתת להם לגדול. שימו לב שאני לא הייתי ממליץ על יותר משלושה זרעים שינבטו בעציץ גדול אחד. זהו עציץ בגודל 10 ליטרים, בחלק התחתון שלו שמתי טוף, טוף 4-20, זה האבן הגדולה. מעל מיליתי אדמת שתילה לעציצים, בעצם זה נקרא תערובת גן, מצע שתילה, וזה בעצם בית גידול נהדר לבזיליקום. מבחינת השקיה, יש לו בעצם מערכת השקיה מסודרת פה. אם אין לכם מערכת השקיה מסודרת, אוטומטית, אז אתם בעצם יכולים להקביל את הכמויות שאני בעצם עושה, כי הוא מתפתח מצוין. אני משקה אותו עם תפטפת של ליטר לשעה, זה בעצם התפטפת החומה, יום אחד אני אדבר ואני אסביר בעצם על כל מערכות ההשקיה, ואני משקה אותו עם תפטפת של ליטר לשעה, 5 דקות בשעה 7 בבוקר, ו5 דקות בשעה 13:00. המטרה שלי להכניס את האדמה כמה שיותר יבשה לכיוון הלילה, אוקיי? וכדי שלא יהיה התנחלות רצינית פה של מזיקים. קרקע רטובה זה התנחלות של מזיקים ואני לא מעוניין בזה. אז אני בעצם משקה השעה האחרונה שלי בשעות הצהריים המוקדמות, אוקיי? בהתחלה מה שעשיתי, וגם עכשיו אני לפעמים מפסיק יום השקיה אחד, מדלג על ימי השקיה, כי אני רוצה לתת לצמח להתאמץ קצת. אם אנחנו כל הזמן דואגים שהמצע יהיה רטוב, הצמח יהפוך להיות מפונק, הוא לא יחפש שורשים למטה, והמטרה שלנו להתחיל להעמיק לו שורשים, שיתאמץ. אם השורשים נהיים שטחיים, אז בעצם הצמח יהיה חלש. כשיגיעו מזיקים וכשיגיעו מחלות, הצמח לא באמת יוכל להתמודד איתם, כי כרגע בתוך התשתית הזאת יש לו את כל מה שהוא צריך 3 חודשים קדימה, ומבחינתי זה מספיק. אבל מה שאני עושה, אני בעצם גורם לו להעמיק שורשים למטה, בתוך השורשים, כמו הצמחים בטבע, יש את כל המקורות הבלתי נדלים. once הם הגיעו לשם, הצמח יכול להתמודד עם כל דבר. אז קחו את זה בחשבון, שבעצם המטרה שלכם, לצורך העניין, אם אתם משקיעים 10 דקות ביום, אז עדיף להשקות 20 דקות פעם ביומיים. כמובן שצריך לעשות את זה בהדרגה, אבל הנטייה שלכם תמיד לרווח ימי השקעה, למתוח אותו כמה שיותר, ולזכור שרוב הצמחים מתים מעודפי מים, לא מחוסרים. אם חוסרים הם שולחים שורשים לחפש, אם עודפים הם פשוט נרכבים ומתים. אז קודם כל יש לי חורים בחלק התחתון. חייב להגיע למצב שהמים יוצאים בהשקיה. אתם רואים, זה מטפטף לי פה על השולחן. אז בעצם אני דואג כל הזמן שהמים ייצאו למטה, והשכבה של הטוף למטה בעצם דואגת לסילוק יותר מהיר, כי אמרנו עוד פעם, רקבונות של שורשים מוביל למוות, אז אני מנסה לסלק כמה שיותר, והטוף גם מסייע לי למטה יחד עם חורי הניקוז מעל התערובת, אוקיי? אז עכשיו את הבזיליקום הזה אני שתלתי בסטארטר, אמרתי לכם, בסטארטר הזה היו 3 נבטים כבר, בעצם נבטו 3 זרעים, ואני דיללתי והוצאתי אותו לאחד. אחרי שבוע, אוקיי, זה בזיליקום שהיום שלו זה יום גידול 40, אוקיי? זה יום הגידול 40. הוא היה אמור להיות שיח הרבה יותר מעובה, אוקיי? אם אני הייתי משאיר אותו עם כל הזרעים, אבל אני רציתי לבדוק אותו בצורה אחרת. עכשיו, סליחה, הוא לא יום 40, היום הוא יום... כן, הוא יום 40, כמעט יום 40, בין 35 ל-40, לא זוכר בדיוק את היום. בשבוע השני... מה שעשיתי, אפשר לראות את זה פה. בעצם, למה הוא יצא על 2 גזעים? אוקיי, אני ארזיק את זה רגע. כי בשבוע השני שלו, אני גזמתי פה, בצימוח הזה. כל חיתוך בנקודות צימוח יוצר פיצול, אוקיי? אז בעצם רואים את החיתוך הזה, הוא לעולם לא יגבע אגב. כלומר, נקודת החיתוך תמיד תישאר באותו גובה, זה לא שהצמח גובע, זה רק הקודקודים למעלה גובעים. כאן למטה זה תמיד יישאר לעד באותו גובה. ואז אחרי שחתכתי, יצאו להם 2 ענפים, אוקיי? וכל 5-10 סנטימטרים רואים שיש פיצול נוסף. חלקם חלק, רואים שפה, חלקם כבר, אולי מפה יראו את זה יותר טוב, חלקם כבר מוציאים ענפים חדשים, אוקיי? אז בעצם רואים שכל 5-10 סנטימטרים יש לי קפיצה נוספת של פריצה בעצם, דור נוסף של עלים, אוקיי? יש לי פה 1 הפיצול, 2 אחרי 5 סנטימטרים, 3 אחרי 10 סנטימטרים, 4 אחרי 10 סנטימטר נוספים. ככה אנחנו בעצם ממשיכים להתקדם
עד לקודקוד הצימוח, והוא ימשיך ככה. אבל אם אנחנו ניתן לו לגדול בצורה הזאת, בעצם בצורה כזאת שהוא גדל לגובה, אז בסופו של דבר הענפים לא ירזיקו את עצמם, אוקיי? אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה שתי פעולות. פעולה אחת, כדי להרזיק ולתמוך את הענפים האלה, זה לקחת מקל של במבוק, להכניס בצד אחד, רואים שזה מקביל לזה, אני אקח את עצמי קצת אחורה, אז יראו את זה אולי יותר טוב, מקל של במבוק פה, מקל של במבוק נוסף, מסתבך לי עם החוט, מקל של במבוק נוסף מהצד השני, אוקיי? בשלב הזה אני לא צריך להיזהר שזה יפגע במערכת השורשים, הכל טוב ויפה. אתם רואים שאני קצת מרחיק את זה גם, אני לא שם אותם צמוד צמוד, ואז מה שאני עושה, אני לוקח אותם לצדדים, כל אחד, זה דוגמה, אוקיי? אחד פה, לוקח, נעזר עכשיו בחבל בנעים שיש לי, חבל בנעים שזוכרים שעשיתי את ההדליה, זה אותו חבל, פשוט לוקח את החלק העליון, עושה קשר, לא עושה אותו כל כך חזק, אוקיי? לקחתי חתיכה של החבל באורך של 15-20 סנטימטרים, ואני קושר חתיכה אחת, תומך אותו בעצם לעמוד, כי המשקל של של הענף, בסופו של דבר הצמח יקרוס, הוא לא יצליח להחזיק מעמד בצורה כזאת. זה מה שאני עושה, אני ממש קושר את זה, לא צמוד מדי, עם אותו חבל בנעים שקונים אותו, שעולה 15-20 שקלים, בסך הכל, זה הכל, יש שם איזה 20 מטר, חבל שהוא מאוד שימושי ברמה הביתית, מבחינתי הוא עושה לי הרבה עבודה, אפשר לקנות אותו בכל טמבוריה, וזהו. זה בעצם יתמוך אותו. הוא ימשיך לעלות, אבל הענף הזה ירזיק אותו. עכשיו, מה שאני הייתי עושה עם הצמח הזה, זה בהנחה ואני רוצה לתת לו לגדול. אבל הצמח הזה, אני רוצה ליהנות ממנו מפסטות, ומהרבה עלים בעצם, כלומר מהרבה פסטו אני רוצה להכין, והצמח הזה, בצורת צימוח הזאת בעצם, שהוא עולה למעלה, אני מפספס הרבה מאוד עלווה בעצם. כלומר, מצמח שהצורה שלו סקיפית, אני רוצה להפוך אותו לצמח שהצורה שלו הרבה יותר שיחית, סבוכה, אוקיי? אז מה אני צריך לעשות בצורה הזאת, אוקיי? פה הראיתי לכם שיטה ראשונה, כלומר, שיטה ראשונה אומרת שאם אני רוצה לשמור על הצמח לגדול בצורה סקיפית, ככה אני עושה. זה מקל במבוק אגב, שמצאתי, יש לי שיחי במבוק באחד המושבים שאני עובד, ופשוט חתכתי את הבמבוקים ותקעתי אותם. זה יכול להיות מקלות רגילים מהעצים היבשים, זה יכול להיות מקל של מטטה, לא משנה, כל דבר. הצורת צימוח הזאת היא נכונה אגב לכל שיח שמגדלים, גם את הפלפלים אפשר לעשות ככה, גם את החצילים אפשר לעשות ככה, כמובן שהם גדלים אז אפשר לשים אותם עם מקלות קצת יותר ארוכים. אבל את השיח הזה דיברנו עליו, אני לא רוצה לגדל בשיטה הזאת. אני רוצה לגדל אותו בשיטה אחרת, שבו יהיה לו הרבה יותר עלווה. עכשיו, איך גורמים לשיח להוציא הרבה מאוד עלים? אנחנו צריכים לרסן את צימוח הקודקוד שלו, בעצם לרסן את הקודקוד הצימוחי שלו. אוקיי? מה שאני עושה בעצם, עבדתי קשה על הבמבוק הזה ועל הקשירה שלו, אני פותח את הקשירות קודם כל, זו השיטה הראשונה, אני מחליט שהשיטה הזאת היא לא טובה לי, אני מוציא את זה, מוציא את הבמבוק, וכאן נעשית ההחלטה בעצם. בהחלטה אני קובע איפה אני רוצה עכשיו שיהיה לי את הצימוח. כלומר, איפה אני רוצה את נקודת הפיצול? זוכרים, בגובה 5 סנטימטרים נתתי בעצם את החיתוך הראשון ביום ה-15 בעצם לגידול שלו. היום אנחנו בסביבות היום ה-40, ואני מחליט איפה אני רוצה לגדל אותו. ככל שאני ארד נמוך יותר, ככה השיח יהיה סבוך יותר מלמטה, וזו המטרה שלי. אם אני אוריד רק את קודקוד הצימוח העליון, אני אראה את זה פה, אם אני אוריד רק את קודקוד הצימוח העליון שלי, זה לא בעצם יתרום לי יותר מדי. ולכן יש לי פה עוד פעם, יש למטה את הפיצול הראשון, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
אם אני אקח סיכון גדול עכשיו ויוריד אותו כבר מהפיצול הראשון, מאוד יכול להיות שמשהו יקרה לשיח, ולכן אני לוקח מרווח בטיחות. מרווח הבטיחות אומר שאני לוקח אותו לפחות מהקומה השנייה שלו או השלישית. בואו נתחיל מהחיתוך של השלישי, נראה איך זה נראה, ואז נחליט אם אנחנו מורידים אותו דור נוסף, בעצם קומה נוספת. החיתוך נעשה באמצעות מספריים או מזמרה, חיתוך נקי של 45 מעלות בדיוק מעל הפריצה של הענפים. תכף אני אחתוך ואני אראה, אני אקרב את המצלמה, אני ממש מקרב את זה טוב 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 טוב, עושה אותו כמה שיותר קרוב. הופ, יפה. את אותו ענף של בזיליקום שהורדתי כמובן, אפשר להשתמש איתו למאכל, אפשר לנשנש תעלים, ואפשר גם להכניס אותו בצמצמת עם מים, כדי שישריש. אם רוצים לעשות ככה, אז צריך להוריד את הענפים האלה, האלה, את הגדולים ביותר, אוקיי? להכניס אותו בצורה כזאת, וזה ישריש תוך כמה ימים, ואפשר לשתול אותו בעציץ חדש. אוקיי? הכי פשוט שיש. את זה אני שם פה, אם נחליט להשתמש. אותו דבר פה, יורד. קבענו שאנחנו חותכים אותו בשלישית, אותו דבר את הבזיליקום הזה, אני רוצה להשריש, אני מוריד את העלים הגדולים. העלים הגדולים, העלים הגדולים. אפילו יכול להוריד את העלים הגדולים. למה אני מוריד את העלים הגדולים? אני רוצה להקל עליו כדי שיהיה לו כמה שיותר אנרגיה להשרשה, ולכן אני מוריד את העלים הגדולים, והקטנים עוד נותן להם את האפשרות לגדול. רואים איזה יופי? יפה. לא יודע אם רואים את זה, אבל את אותה צורה שעשינו מקודם עם הבמבוקים אני יכול לעשות. לדעתי, אני רוצה שהשיח הזה באמת יגדל ויהיה הרבה יותר שיחי וטוב ובעצם צפוף. אני לוקח את הדור הנוסף, בעצם יורד עוד אחד. אני החלטתי עכשיו שאני יורד עוד אחד. אוקיי, אותו דבר אלה, אני רוצה להשריש, אני מוריד את כל אלה. יפה, ופה אני יורד דור נוסף. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. יפה, מוריד את אלה. מה שעשיתי פה עכשיו, עודדתי את הצמח לגדול הרבה יותר רחב. את אותם במבוקים אני יכול לתקוע כבר עכשיו, בעצם לרווח אותם, אוקיי? כבר לתת לו לגדול בצורה צריפית. אבל מה שעשיתי בעצם, קודם כל בואו תראו את החיתוך. זה אותו חיתוך שדיברנו עליו, אוקיי? חיתוך נקי, רואים? חיתוך ישר, לא יצא לי פה 45 מעלות, זה לא הכי טוב, עדיף להוריד אותו קצת יותר מלוכנס, אבל גם את הלמטה, ובעצם רואים כבר את אותם ענפים שהולכים לגדול. כל חיתוך יוצר פיצולים, אוקיי? אם אנחנו רוצים לדכא צימוח קודקודי, אנחנו פשוט נותנים חיתוך, ואז יוצרים פיצול. בעצם מאותם חיתוכים עכשיו ייצאו הרבה מאוד ענפים, זה יוריד גם מלמטה, יורידו ענפים, ויכול להיות שבעצם משלושת הדורים האלה, מאחד, שתיים ושלוש, יתחילו לצאת הרבה מאוד גבעולים, ואז נהפוך אותו כבר לשיח. מאוד יכול להיות שאפשר גם להוריד אותו בהמשך לדור נוסף, אני כבר לא יוריד אותו, אבל ככה זה בעצם הגודל שאני רוצה לעשות ממנו, אני רוצה להפוך אותו עכשיו לשיח. ככל שאני חותך אותו, בעצם הגזע גם מתאבא. אתם רואים את החיתוך שלמעלה הוא נראה ככה? תראו למטה איזה חיתוך נקי הוא כבר. אתם רואים? חיתוך נקי נקי נקי, בעצם נסגרה הצלקת, הפצע נסגר וכבר הוא אטום לגמרי, בגלל החיתוכים הנכונים שעשינו והיפים. לא משאירים את הזיז הקטן הזה מעל הגיבול, ממש חותכים אותו הכי נמוך שאפשר, וככה הוא בעצם מתגבר על הכל. אז זה הבזיליקום שלנו. אני בטוח, אני אדכן איך הוא נראה בהמשך, אני בטוח שהוא יהפוך עכשיו לשיח הרבה יותר צפוף, עם הרבה יותר עלים, לאורך זמן זה הרבה יותר נכון. כדאי גם לשים אותו עם במבוקים קצת ברווח, כדי להכניס הרבה יותר אור ולמנוע לחות, מצב של לחות ובעצם מצב שהעלים נוגעים אחד בשני, להכניס כמה שיותר עברור למרכז השיח, זה פתרון נכון וזה הכי טוב שיש לגידול בזיליקום ובכלל לכל השיחים. אז קצת חפרנו, אני יודע, אבל זו הדרך שמי שרוצה לגדל בזיליקום, לעשות את זה בצורה נכונה, ככה עושים. אני גם אחת לכמה שבועות מרענן את השכבה העליונה של הקרקע, אוקיי? קצת מעברר את השכבה הזאת, זה חשוב, זה טוב. מנער גם מדי פעם, לראות שאין עליו את הזחלים, הרבה פעמים מגיעים את הזחלי מודד ומתחילים לאכול את העלים.
בוא נראה איך זה יגדל עכשיו. צפוי לי פסטו ארוך לאורך השנה, ואגב, את הדבר הזה אני עושה כל הזמן, אחת לכמה חודשים, כדי לתת לו להתרענן ולהתחדש. מה שלא דיברנו, אם יוצאים לו פרחים, אוקיי? את הפרחים אני כל הזמן מוריד, כל הזמן גוזם, אני לא רוצה שיהיו פרחים. תחשבו על זה ככה, אנחנו בבזיליקום רוצים לאכול את העלים. אם הוא יוציא פרחים, הוא כבר ייקח אנרגיה, והפרחים בעצם הם השלב הבא על הזרעים, והזרעים, וזה כבר הדור ההמשך שלו, והוא מרכז את כל האנרגיה, כי הוא צריך להגיד לעצמו, אוקיי, יש לי זרעים, אני צריך עכשיו לסיים את חיי, כדי להעביר את האנרגיה שלי לדור ההמשך, ולכן כל פעם שאנחנו רואים פרחים, בהנחה ואנחנו רוצים להאריך את משך החיים של הבזיליקום, אנחנו פשוט נוריד אותם. אם כבר הבזיליקום נראה לא טוב, אז אפשר להגיע איתו למצב של פריחה וזרעים, ואז פשוט לזרוע אותו שוב ושוב ושוב. אבל כל עוד הבזיליקום נראה טוב והוא פורח, אנחנו צריכים להוריד כל הזמן את התפרחות, כדי שלא יהיו לנו זרעים, כדי שהוא לא יגיד לעצמו שהנה אני הולך מהעולם הזה. אוקיי? אז אם רוצים כל הזמן עלים ירוקים, כל הזמן להוריד את הפרחים של הבזיליקום, ולא לתת לו לפרוח, ולא לתת לו להעביר את עצמו למצב של זרעים.